ענישה משמעתיים. זה קורה כמעט שנה לאחר שהחל ההליך המשמעתי בפרשה. כפי שחשפנו אתמול בצהריים בכל ישראל, הושג הסדר טיעון בין ראש אגף המשמעת בנציבות, עורך הדין אסף רוזנברג, לבין פרקליטו של פלג, עורך הדין רותם צור. אתמול הוגשה לבית הדין למשמעת בנציבות שירות המדינה התובענה נגדו בעניין, צירוף הסדר הטיעון שידרש לקבל את אישורו של בית הדין למשמעת בנציבות. כפי שחשפנו לראשונה על פי ההסדר, לבית פלג בסעיפים הכתובים בתובענה, והטלו עליו אמצעי המשמעת של נזיפה חמורה וכפייה משירות המדינה במשך 5 שנים מיום פרישתו. בתובענה מייחסים לו 2 סעיפים. האחד מתייחס לכך שהוא התבטא והתנהג באופן שהטריד מינית את אינך במספר הזדמנויות, בתקופה שלאחר סיום הקשר האישי שהיה בין השניים. הסעיף השני מתייחס לחשש לניגוד עניינים, כך שוועדת הפטור המשרדית שבראשה עמד אישרה לאינך פטור ממכרז לתפקיד יועצת לראש הנושא המקצועי של תוכנית דרך ללא אלימות למשך שנה נוספת, ובניגוד לעמדת ועדת המכרזים של המשרד לביטחון הפנים. במקורים צפוי בית הדין למשמעת להחליט כאמורים לאמץ את הסדר הטיעון שהוצג בפרשה זו, שהסתבכויותיה עוררו סערה במשטרה ותקפים במרוץ לתפקיד מפכ"ל המשטרה. פרשה שהמשטרה ודאי תשמח לשכוח, אך תיאלץ להיזכר בה ובהשלכותיה בכל פעם שתתחדש התחרות על תפקיד השוטר מספר אחת. הודיע אמש לדיירי המאהל בתחומה שתפנה אותם הערב בנימוק שהמאהל גורם מטרדים ומפגעים. הדיירים הכריזו שיתנגדו לפינוי. מדווחת כתבת לפינוי, לפינוי.